אני קיבלתי מגונדר מכתב. המכתב הזה מה אומר לי, תוציא את הסעירים לדרך סודן. 84 קבוצות יצאנו וירדנו לגבול סודן מהיילים של האתיופים, תפסו אותנו. חודשיים, שלושה חודשים, ארבע חודשים היינו שם בכלא. תפסו אותי וקשרו אותי מאחורה. ושלחו לי קופטר ולקחו אותי לגונדר. שנה הייתי בכלא. שלוש פעמים נכנסתי לטורץ'. זה הכי, הכי, הכי גרוח, הייתי, הרגל שלי לא יכול לזוז. אחד אחד לוקחים לשאלות, מי אמר להם ללכת, מי נתן להם כסף, מי אמר להם, כל הכסים תפסו אותם. 480 היינו בכלא. אחרי זה נקבל מכתב, אתם נהרוג אתכם. מחר או מחרתיים אמרו לנו, בשבת היינו בתפילה כל הלילה. בשעה 12:00 מוסרים ברדיו בתוך כלא. הבית ישראלים לא להרוג אותם, אמרו לנו, קפצנו, אל תשאלי, קפצנו, מה לא, מה לא. החלום שלי, לעזור לאנשים, להוציא את האנשים, ולעלות לישראל היה החלום שלי. בבית סוהר בכלא, כאילו בית אחד. בנות יושבים שם. לאוכל יוצאים חצי שעה בחוץ וזהו. מכות, צעקות, אף אחד לא היה מבקר אותנו, וממש היה קשה. אז זה חלום שלי, זה עכשיו אני בסדר בארץ. הארץ תהיה זה באמת תתקדם, הארץ תהיה בשלום. הארץ שלנו, אין לנו ארץ אחר. אני נולדתי באתיופיה, עליתי לארץ בגיל 9. הכי זכור לי זה שהוא סיפר לי שהוא היה באיזשהו כלא, וזה גם נראה לי הנקודה הכי כואבת אצלו, וזה עדיין השאיר בו צלקת. זה הכלא הכי אכזרי, אלם בקאי, ככה קוראים לבית כלא. אז יום אחד קוראים בשם שלו. מישהו קוראים בשם שלו, זה לא שהוא עומד להשתחרר, זה מוצאים אותו עכשיו להורג. ותולים אותם מול העיניים שלהם. ערב לפני הוא חלם שהוא תולים אותו, כאילו שאלוהים קורא לו מהחלום, מלאקו, מלאקו. ואז הוא התעורר בבעלה, והוא בוכה. התברר שמשחררים אותו באותו יום. כל דבר חדש אצלו זה התרגשות, כל דבר הוא רוצה ללמוד. כל דבר, אם זה אנגלית, ואם זה עברית, ואם זה מחשבים בגיל 70. וזאת אימא שלי, האימא הכי יפה בעולם, שאני אוהב אותה ואני חולה עליה. כל יום אני רואה את האהבה שלה מחדש, כל יום אני רואה את האופטימיות שיש בבית, את השמחה. אבא שלי, זה מבחינתי, זה הסיפור הצלחה הכי גדול שאני מכיר. אם הייתי ככה מאבא שלי, הייתי כזה גדול. Ha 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 ha!